ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, ידידיי ואהוביי. אנחנו בערב עצוב כאן בירושלים ובכל הארץ. ממש לפני כמה שעות, צערנו, בכאב גדול, הודיעו על אוטובוס הדמים בירושלים, אוטובוס שהידרדר, ובינתיים לפי הנתונים, לצערנו, אישה בת 30, התינוקת שלה בת 7, או תינוקת בת 3, הלכו לעולמם הערב הכואב הזה, ועוד 14 פצועים. הדבר הזה אומר דרשני, כל מי שיש לו לב יהודי, כל מי שיש לו קצת אמונה באלוקי השמיים, כל מי שמבין שקורה פה משהו. אני רוצה להגיד משהו, קצת עמוק, אשרי מי שבאמת יבין את הדברים האלו. הבנה אמיתית שכל אחד ואחת צריכה וצריך לקחת בחיים. ובכן, האוטובוס הזה היה כאן בירושלים, מרכז ירושלים, משמגר. הנער ככל הנראה ירד, לסגור את המטען, משהו, שכח את בלם היד, דהר לתוך תחנה, ריסק אנשים. עדי ראייה אמרו שזה נראה המקום כמו פיגוע, השם ירחם. עכשיו בואו נחשוב לרגע, ידידיי ואהוביי, מה קורה פה? הרי הצערנו, כולנו עברנו תקופות שהיה שם פיגועים ואסונות ובעיות. וכל פעם אחרי פיגוע מאשימים, כן, זה הערבים, זה המחבלים, תתנקם בהם, צריך להרוס להם את הבתים ולהרוג אותם ולהכניס אותם לכלא ופעולות ועניינים. זה נכון שצריך להניש אותם וכו', אבל זה לא הכי נכון. ונסביר. כשיש לך פעולה שנעשית על ידי אדם מסוים, לרוב המחשבה בראש של כל אחד ואחד, המחשבה הנורמלית, אותו אדם שעשה את העבירה, רק נעיף אותו, נסלק אותו, נעניש אותו, למען ישמעו ויראו. זו מחשבה נכונה, מחשבה אמיתית. גם התורה באה ומענישה למען ישמעו ויראו, למען יראו ויראו. אבל היא לא המחשבה הכי אמיתית. מה זאת אומרת? מחשבה יותר אמיתית לדעת שהקדוש ברוך הוא גזר שיעשו את הפיגוע, והם רק היו המוציאים לפועל. אז במקום שאת כל הזעם וכל האמוציות וכל הכוחות וכל הרשתות התקשורתיות והחברי כנסת וכאן שידור ממקום הפיגוע ובלגן וכן צריך לעשות וכל פעם נכנסים לכן, כאן הצדק, כאן הלא צדק, והוא אומר ככה. צריך לחשוב על מה עשה השם ככה. במה אנחנו לא בסדר, מה צריכים להתחזק? הרי יש לנו הבטחה מהתורה, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ושכבתם ואין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם. אז איך אנחנו בעצם באים ומתנהלים אחרי שאנחנו שומעים את הדברים הללו? והדברים הללו, ידידיי ואהוביי, הרבה פעמים עוברים לידינו. ובכל פיגוע חוזר המסע ומתן, האם לגרש את הערבים, לעשות להם טרנספפר, לעשות להם לזרוק אותם, להרוג, כל אחד עם ההגיגים שלו והפרשנויות שלו, כאילו חוזה המדינה או כל הדברים האלו, מבין בכלכלה, מבין בביטחון, מבין בהכל, כן, כן, נכבוש את עזה, לא נכבוש את עזה, איך נפרנס אותם, כל אחד נהיה פתאום יועץ פיננסי, כלכלי, מלחמתי, שר הביטחון. בא הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, עשה מצב שיהיה דבר שהוא ממש השם מרחם, כמו פיגוע, 3 הרוגים, 14 פצועים, זוועה, דם, אנשים לכודים מתחת האוטובוס, ואין את מי להאשים. נהג בשוגג, בטעות, ככל הנראה, ככה זה בחקירה ראשונית, שכח, קורה טעות. למה ההורים לא שוכחים את הילדים שלהם, אשים אצלנו ברכבים, והילד מסכן מת בצורה אכזרית ביותר? שכחה, השם ירחם. גם זה, משמיים. כל משמיים צריך להבין ולדעת
למה? אז כל זמן שיש פיגוע, באים ומאשימים, או רק תפתור את הבעיות עם הערבים, או לא העברת מזוודות של החמאס, או לא היית מספיק קשוח, הערבים רק מבינים מכות, תיתן להם, כל מיני הסברים, בא עושה הקדוש ברוך הוא דבר שהשם ירחם, שהוא כמו פיגוע. אבל אתה לא תוכל לבוא ולהסיק מסקנות כאלה. אוטובוס דרדר. והאסונות נוראים והכאב גדול. ולכן ידידיי ואהוביי, אתם צריכים לדעת. כשקורה אסון, אדם לא יכול להגיד שלום עלייך נפשי, אני לא באזור, אני לא גר בירושלים, מה לי ולשמגר, מה לי ולאוטובוסים בכלל, אני לא עומד בתחנות אוטובוס, אני מוגן. כל עם ישראל הוא כאיש אחד, בלב אחד. כל עם ישראל כולם הוא כגוף אחד. כשכואב לגוף, איבר אחד, אפילו לא איבר, כואב לו השן, כל הגוף, הוא לא יכול לתפקד. איי, איי, בקושי יכול לישון, לא מתפקד. כואב לו הזרת הקטנה ברגל, מתנפחת לו, יש לו ציפורן חודרנית. איי, איי, איי. מה כואב לך? זה רק סך הכל איבר אחד. אם יש לך 248 איברים, אז אחד כואב, 247 בסדר, לא. כשיש משהו כואב מרגישים את זה. כשיש פה מישהו שכואב, מישהו שמיוסר, זה כואב לכולם. זה המיוחדות של עם ישראל, השתבח שמולד. זה בעצם אחד ההסברים למה שאמרים בגמרא, אתם קוראים אדם ואומות העולם קוראים אדם, לא שהם לא בני אדם, אלא הסביר רבי מאיר שפירא מלובלין לפני כ-200 שנה, שבעצם הגויים לא נקראים אדם מכיוון שאדם אין לו לשון ריבוי. אין אדמים, איש אנשים. אבל אדם אין אדמים. וזה הכוונה שכל עם ישראל כולם כאיש אחד בלב אחד. כולם מצטערים, כולם בוכים, כולם מיוסרים על הכאבים, בסדר. יש כאלה שלא, אבל בדרך כלל בוא נלך על הרוב, רובם ככולם, כואב להם. 14 פצועים, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. שיזכו הלאה לחיות את חייהם בשלווה, בטוב ובנעימים, בקדושה ובטהרה, יעשו תשובה. אבל כל אחד צריך לדעת, חס ושלום, יש סיכוי שאתה היית שם. או אם לא שם, אתה גר בתל אביב, יש סיכוי שאוטובוס יתרדר בתל אביב, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא שתבח שמולד, הוא זן, הוא משגיח, הוא מפרנס, וכל אחד ואחד שעמד שם בתחנה, זה לפי חשבון מדוקדק שהוא יעמוד שם ושיפגע באוטובוס. ומפה ומפה היו כאלה שלא נגזר עליהם, אז הם לא. ולכן במקום לבוא ולדמיין כל מיני מחשבות הבל, כרגע, אם אני הייתי שם, איך הייתי מתגונן, אם הייתי בורח, כל מיני דמיונות, כל מיני מחשבות, או אולי הנהג הוא מחבל, וכל מיני אבלים למיניהם, לחשוב על מה עשה השם ככה. מוות אכזרי של מוות בדריסה, שזה עונש של סקילה, שזה על אבון חילול שבת, העונש סקילה, העונש הכי קשה. כמה חילולי שבת יש כאן במדינה הזאת? כמה חילולי שבת, חילולי יום טוב? זה לא מספיק לקחת ולעשות איזה פינה, פינת חמד של יהדות כאן במדינה. או הכותל המערבי הוא בסדר, עוד איזה כמה בתי כנסיות של משרד הדתות. זה לא מספיק. איי, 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 איי. ידידיי ואהוביי, אנחנו צריכים לבוא ולפרסם את קדושת השבת, לבוא ולפרסם עוד ועוד דברים. כל מי שיקבל על עצמו דברים כאלו, בלי ספק, זה גם יש שמותם לא היה לריק ולבעלה. הבנו, התחזקנו, למדנו. ובוודאי שיהיו הדברים לעילוי נשמתם, יהיה רצון שנזכה להגדיל תורה ולהאדירה, לעשות רצון השם כרצונו, אמן כן יהי רצון.
מברכים, אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפי עליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו. יזכור עוד לעשות כאלה וכאלה, הרדיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצליחו. תזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.